היום אנחנו נלמד סוכה דף מם, אנחנו התחלנו את המשנה בלמד תת עמוד א', הלוקח לולב מחברו בשביעית, נותן לו אתרוג במתנה לפי שאינו רשאי ללוקחו בשביעית. ואז הגמרא בעצם דנה בקודם מה אם לא רצה לתת לו במתנה, אז הוא צריך להבליע בדמי אתרוג, ואז אמרנו, אז למה הוא לא נותן לו במפורש? ואז אמרנו, כנראה מדובר בעמי הארץ, והם מוסרים דמי פירות שביעי לעמי הארץ, בגלל החשש, אם זה מלפני עבר לא תיתן מחשוש, הוא לא יטפל בזה בצורה הנכונה. ואז שאלנו, אבל רגע, מה לגבי הלולב? למה הלולב לא בעייתי? אז אמרנו, כי הלולב זה בר שישית הנכנס לשביעית, אז למה אתרוג לא? ובזה אנחנו בדיוק דנים עכשיו, שהאתרוג הולך אחר לכיתה, והלולב הולך אחר חניתה. ולכן זה שונה. למה אתרוג שונה מלולב? כי האתרוג יש ספק האם דנים כירק, או האם דנים כאילן. וראינו, ואז בעצם הגמרא שואלת, אבל רגע, גם רבן גמליאל וגם רבי אליעזר אומרים, שאתרוג בתר חניתה, אז לינן לעניין שביעית. יש לה מחלוקת רק לגבי מעשרות, אוקיי? Okay? וזה מה שראינו בפעם הקודמת. עכשיו אנחנו מתחילים משורה שלישית של דף מן, ואומרים, אל דאגה, הוא דאמר כי היי תנא, הוא בעצם סובר המשנה, סוברת כפי תנא מסוים, לא כפי רבן גמליאל, לא כפי רבי אליעזר, אלא כפי התנא הזה שבו נראה. דתניא אמר רבי יוסי, אב תומוס היא משום חמישה זקנים, אתרוג אחר לכיתה למעשר, אז קודם רבי יוסי מצטט את אבטומוס ואומר שאבטומוס העיד שום חמישה זקנים שבעצם באתרוג הולכים אחר לכיתה במעשר, לא מדברים כרגע על שביעית, ורבותינו נמנו באושה ואמרו בין למעשר בין לשביעית. כאילו הדעה שהוא ציטט מההתחלה זה אתרוג בתר לכיתה למעשר, זה בעצם שיטת השיטה הראשונה שראינו, שזה רבן גמליאל, שבעצם רק למעשר, ואז הרבותינו נמנו באושה, הם עשו הצבעה, והחליטו בין למעשר, בין לשביעית. שבעצם גם מעשר, גם שמיטה. אוקיי? שולחים אחר לכיתה, ואם כן, על פי זה, כן, על פי רבי יוסי, שטען שכך נמנו הרבנים, כך אנחנו הולכים ש... אתרוג בתר לכיתה, ואם כן האתרוג זה בעייתי, שוב כל העניין היה אם זוכרים מרשי, שהאתרוג לא גדל על כל מים, כאילו זה צריך מים מהשקיה גם, וזה לא מספיק, כן יש הבדל בין מה שגדל על המים, כן מה שגדל, כן, בואו אני אזכיר, שום דגדל על כל מים, כדאם ראינו בראש השנה, כן ירק הולכים אחר לכיתה, כי זה גדל על כל מים, זה מצריך כל מים, Okay, גם מהשקיה, ושזה בנפרד משאר ימנות שגדלים רק בדרך כלל המגשמים, זה מספיק. אז עכשיו הם אומרים, רגע, לפי זה, okay, ואז השואלים לפני שממשיכים, שואלים שאלה מסוימת על הברייתא, שביעית מים דחר שמי. הרי בהתחלה דיברו את רוג אתר אחר לכיתה למעשר, ואז באושה אמרו בין למעשר, בין לשביעית, אבל מי הזכיר שביעית בכלל? אז אומרים חיסורי מחס רבה אחי קטני, באמת חסרים מילים בפרייטה וכך צריך לקרוא, אתרוג בתר אחר לכיתה למעשר ואחר חנתה לשביעית, כאילו מוסיפים את המילים ברשע שצריך להוסיף שזה הולך אחר חנתה לעניין שביעית, ורבותינו נמנו באושה ואמרו אתרוג בתר לכיתה בין למעשר בין לשביעית, אז פשוט מוסיפים מה שאני חושבת שהיינו מבינים בכל אופן שלפי תנא קמא, זה בתר חניתה לשמיטה, ורק אחרי שרבותינו נמנו באושה, שינו את זה שזה גם לשביעית. אז עכשיו אומרים, אוקיי, עוד שאלה. תמה דלולה בר שישית הנכנס לשביעית הוא, כל הסיבה של לולב זה לא בעיה, מה הם אמרו? בגלל שלולב זה בא מהשנה השישית, נכנס לשביעית. אם כן דנים בו כשנה שישית, ואם כן אין בעיה. מה משמע מכאן? שהשביעית קדוש, אבל אם זה היה יבור שנה, כאילו אם הייתה חנתה בשנה השביעית, אז זה באמת היה קדוש והיה בעיה, אי אפשר היה לקנות מעמי הארץ. אבל למה? למה? עצים באלמרו, ועצים הם בהם משום קדושת שביעית. אבל הלולב זה סתם עץ, זה לא פרי, לא אוכלים את זה.
ואם זה סתם עץ, הרי עצים הם בהם קדושת שביעית. איך אנחנו יודעים את זה? תתניה. כי כתוב בברייתא, עלי קנים ועלי גוונים, הגפנים, שגיבבן לחובה על פני השדה. מה זה בדיוק גיבבן לחובה על פני השדה? אז זה כל מיני עלים, שבעצם הוא אסף אותם, לחובה זה לא בדיוק ברור מה הכוונה, יש כאלה שאומרים להחביא אותם, כלחווה, כאילו שזה יותר לשים אותם באוצר, אז הוא אסף אותם, לשים באוצר. אז עכשיו השאלה, לאיזה צורך אסף אותם? אם לקטן לאכילה עכשיו קנים ועלי גפנים, אפשר לאכול לאכיל לבהמות. אז אם הוא אסף אותם לבהמות לאכילה, יש בהם משום קדושת שביעית. הרי אחד מהצרכים שאפשר להשתמש בפירות שביעית, זה לתת לבהמות לאכול, ואם כן, יש בהם קדושת שביעית. לקטן לעצים, כן, כאן זה מאוד מעניין, כי הכל תלוי בכוונה. כן? כל הזמן אנחנו מדברים על הנושא הזה של הכוונה, על כמה זה משפיע. יש השפעה לחשיבה, למה לקטתי? אם לקטתי לאכילה, אז יש בהם קדושת שביעית, אבל אם לקטתי לעצים, אין בהם קדושת שביעית. למה אין בהם קדושת שביעית? כי זה לא, אני אוספת משהו שלא לאכילה, כן? אולי אפשר לייעד את זה לאכילה, אבל אני לא ייעדתי את זה לאכילה. במשהו שלא לאכילה, מה כתוב בפסוק? לך, כן, לאוכלה. זה מה שכתוב בפסוק. סליחה, לכם לאוכלה. בגלל שזה לכם, אוקיי, ובואו נראה. אז בעצם, בגלל שזה לכם לאוכלה, זה משהו לאכילה. אם זה לא לאכילה, וזה לא משהו שלרוב אוכלים, אוקיי, כי עצים לרוב משמשים להסקה וכאלה דברים, אז לקטן לעצים אין בהם שום קדושת שביעית. אז מה רואים? שעצים שלא מיועדים לאכילה, כמו הלולב, אין בהם קדושת שביעית? אז למה אמרתם שהלולב זה לא בעיה, כי זה שישית נכנס לשביעית? היינו צריכים להגיד, כי אין להם קדושת שביעית. אז מה אומרים? שני הטעם דאמר ככה לכם לאוכלה, לכם דומיה לאוכלה, כי עכשיו הם דורשים בצורה מסוימת את הלכם לאוכלה. בגלל שכתוב ש מה שצומח בשנת שמיטה יהיה לכם לאוכלה, הלחם דומה לאכילה. מה מיוחד באכילה? מי שהנעתו וביורו שווה. יצאו עצים שהנעתן אחר ביורן. כשאני אוכלת, מתי אני מבארת את האוכל? כן, כשאנחנו מדברים על ביור חמץ לדוגמה, אפשר לשרוף או אפשר לאכול, זה דרך לבאר, כי אז כבר לא יהיה. אז כשאני אוכלת, אני תוך כדי, כן, באותה פעולה, בדיוק באותו זמן, אני נהנית, הנאה, ואני מבארת. אבל העצים הם לא אותו דבר. מה הם עצים? הנעתן אחר ביורן, הרי קודם מבארנים, אז מה שביארתי העצים הופכים לפחם, זה הם כבר לא גחלים, הם כבר לא, לא עצים, אז ההנאה זה לאחר הביאור. ואם כן הם אומרים ש... שם, כשמדובר, כן, לקטן לעצים, אין בהם משום קדושת שביעית, כי הנאה, כן, אחר ביורן. עכשיו, מה עם הלולב? כן, אז הלולב, כאן זה קצת קשה, כי הגמרא לא בדיוק מספרת מה העניין. אז רשי עוזר לנו. יצאו, אני ברשי דיבור מתחיל, יצאו עצי הסקה שנעתן אחר ביורן. מי שנעשו כחלין, אופים בהם. אבל לולב, עיקר הנעתו לכבד את הבית, אוקיי, אולי לא ידעתם את זה, דווקא דיברנו על זה בעבר, דיברנו על העגל, אולי עוגדים כמו מטטה, אז עיקר הנעתו לכבד את הבית, כן, לטטות את הבית, והוא שעת ביורו וקלקולו, והאדם אל הנעת אכילה. אז הלולב, יש לזה קריטריונים כמו אכילה, כי כשנהנים, כך מבארים, למה מבארים? כי זה מלכלך וזה מתקלקל תוך כדי כשמתתאים. ולכן הלולב יש בו קדושת שביעית, שזה שונה מעצים שהם להעברה, של ההעברה להסקה, זה הנעתן אחר ביורה. עכשיו שואלים שאלה על עניין שיצאו עצים שהנעתן אחר ביורה, והייקה עצים, דמשכן, דנעתן וביורן שווה. יש עצים שמשתמשים בהם למושכן, אוקיי? שזה הכוונה בעצם, מה שמסביר, שמדליקים בו כדי להעיר. וכשמאירים, כן, בדיוק ההנאה, התאורה, זה בדיוק שעת הביאור. ואם כן, למה אנחנו לא אומרים שמקטן לעצים, הרי יכול להיות שהוא משתמש לתאורה, ותאורה זה כן
הנעתנו ביורן שווה, אז נגיד שיש בהם קדושת שביעית, וברור מהברייתא שאומרים שלא. אז מה אומר רבא? אמר רבא, סתם עצים להסקה הם עומדים. רוב העצים משתמשים להסקה. אז אנחנו הולכים לפי רוב, זה משהו שאנחנו מכירים, שוב, מהרבה מקומות בש"ס, שאנחנו הולכים אחר השימוש הסטנדרטי. השימוש הסטנדרטי לעצים, שאני אוספת לצורך עצים ולא לצורך אכילה, זה להסקה, ואם כן הולכים כפי זה, שנתנו ביורן אינו שווה, ואם כן אין בהם קדושת שביעית. אז יוצא משהו מעניין, שיש לנו עצים, והאם יש, כאילו, פירות מעץ, אי אפשר להגיד, תלוי מה השימוש בהם, אם יהיה בהם קדושה, אם לא יהיה בהם קדושה. אין לנו אופציה. אבל עצים, בגלל שלרוב הם לא מיועדים לאכילה, רק אם ייעדתי אותם לאכילה, יהיה להם קדושה. אם לא ייעדתי אותם לאכילה, ייעדתי אותם לשימוש כעץ, אז לא יהיה להם, לא תהיה להם, אז לא יהיה להם קדושה, okay? קדושה שביעית לא חלה עליהם, לא חלה, ואם כן, בעצם מה יוצא? שוב, הלולב זה בקטגוריה אחרת, כי זה לא בקטגוריה של עצים, כי הם, שוב, לפי הדעה שנראה, כי נראה שיש מחלוקת בעניין, הנעתנו ביורן שווה, ולכן הם כמו אכילה. אז כל פעם שלוקטים לולבים, בגלל שהשימוש הסטנדרטי להם זה לתעתע, וכשמתעתים הרי הנעתן עם ביורן, ביורן שווה, קורה באותו זמן, אז הם בקטגוריה שיהיה להם קדושת שביעית, okay? ואפילו אם אני לא מתעתה איתם, okay? משתמש. אבל עצים, סתם עצים להסקה, ואם כן, אם אספתי אותם כדי להשתמש בתור עצים, אז הם מחוץ לקטגוריה הזאת ואין להם קדושה. עכשיו הגמרא אומרת, עצים, עכשיו אמור להיות דהסקה, יש רש"י אומר זה טעות סופר וזה, ואמור להיות עצים דהסקה תנאים, זה לא המשפט האחרון, סתם עצים להסקה הם עומדים, האם זה מחלוקת תנאים או לא, זה כנראה, אוקיי, ורש"י אפילו אומר, כן, רש"י אומר, סתם עצים, בהלכי גרסינן, עצים דהסקה תנאים, ועצים דהסקה גופיו שהנעתן אחר ביורם, תנאי, אין אגבו שביעית ואי לא. אוקיי, ורש"י אומר, כן, בהמשך הרש"י, אני שמעתי מרבותיי שגורסים וצם, סתם עצים להסקה, נינו תנאי, וכן כתוב בכל הספרים, פשוט רש"י מעניין, רציתי להקריא, וטרחתי מנעוריי בכל צידי שיטת התלמוד לישבה כמפי דבריהם, ואיני יכול. אוקיי, הוא קודם אומר, הגרסה, שיש מחלוקת תנאים לגבי האם סתם עצים להסקה הם עומדים או לא, ראיתי בכל הספרים, אבל זה ממש, לא יכולתי ליישב את זה בכלל, ואז הוא אומר, הוא מצאתי גרסה זו, ואז הוא טוען שאחרי שהוא חיפש, וניסה ליישב את הגרסה ולא הצליח, הוא אז מצא גרסה שעצים דהסקה תנאי, שזה המחלוקת האם הנעתנו ביורן צריך להיות שווה, ואם כן עצים דהסקה תנאי, אם אספתי עצים של הסקה, אז אין בהם קדושת שביעית, העניין הזה הוא מחלוקת תנאים, והוא אומר, בעצם מצאתי גרסה זו בספר כתב יד של רבנו גרשם בן יהודה מנוחתו כבוד, ובספר ישועות של רבנו יצחק בר מנחם, כתוב ואינו מוגה וכן נראה בעיניי. ואם כן, הוא מקים את הגרסה שאני אקרא עכשיו, שזה בעצם עצים דהסקה תנאי, האם יש בהם קדושת שביעית או אין בהם, ובואו נראה, זה ייקח קצת זמן להבין, דתניא, אין מוסרים פירות שביעית לא למשרה ולא לכפוסה. עכשיו אנחנו עוברים נושא לפירות שביעית, לכן אני בדיוק, כן, במיוחד אמרתי מקודם, אל תתבלבלו, פירות שביעית תמיד יש בהם קדושה, זה לא האם יש בהם קדושה או אין בהם קדושה כמו העצים, זה משהו אחר, okay? אבל עוד מעט נגיע להשוואה, פירות שביעית זה פירות שביעית, יש בהם קדושה. שאלה, מה מותר לעשות עם פירות שביעית? למדנו בשיעור הקודם שמותר באכילה, בשתייה, שיחה, שמן למאור וצביעה. זה הדברים שמותרים עם פירות שביעית. היום נראה שיש דעה שמותר גם עוד דברים. Okay? אז, וזה נקודת המחלוקת כאן. אז אומרים, אין מוסרים פירות שביעית לא למשרה ולא לקפוסה. אי אפשר להשרות את הפשטן בתוך פירות שביעית, בוא נגיד שיש לי ענבים, הפכתי אותם ליין, ואני רציתי להשחות את הפשטן, אני לא יכולה, היו מרקחים את הפשטן באיזשהו משהו נוזלי, ולא לכבוסה, אי אפשר להשתמש בפרי
פירות שביעית כדי לחבס, אוקיי? אז עכשיו, העניין הוא רשי אומר, לחבוס בגדים ביין של שביעית, אוקיי? זה קצת מוזר לחשוב שהיו שורים את הדברים ביין בכדי לחבס, אבל כנראה אולי שכן עשו. אז אי אפשר, כי מה? כי זה לא אכילה, זה לא שתייה, זה לא שיחה וכו'. זה לא אחד מהדברים שמותרים. צריכים, פירות שביעית יש בהם קדושה, ואם כן, רק מותר דברים מסוימים. אבל רבי יוסי אומר, מוסרים, הוא אומר, אין בעיה. עכשיו, מה נקודת המחלוקת ביניהם? מה איתם הדתן הקמה? דם ערכה, לאוכלה, ולא למשרה, ולא לכפוסה. הרי כתוב לכם לאוכלה, כמו שראינו מקודם, כן, קודם דרשנו שיהיה ביורן, כן, במה יש בו קדושה, מה שהנעתנו ביורן שווה, כן, יצאו אלו שאין הנעתנו ביורן שווה. עכשיו הם אומרים, דרשה אחרת, לאוכלה ולא למשחה ולא לכפוסה. מה הייתה מדרבי יוסי? כן, למה הוא חושב שאפשר? אמר, קחה לכם, מה, לאוכלה? לכם. אם זה לכם, מה העניין? לכם לכל צורכיכם, לכל מה שאתם צריכים, ואפילו למשחה ולכפוסה. תשתמשו בזה בכל מה שנצרח, אז אם אתם צריכים את זה לכביסה, תשתמשו. אם אתם צריכים להשחות את הפשטה, תעשו. עכשיו שואלים, בתנא קמא, כאילו מה כל אחד עושה עם הדרשה של השני? הכתיב לכם? אז מה עם הלכם? מה הם עושים עם זה? הרי למה לא דורשים לכם לצורככם? הוא לכם דומיה לאוכלה. הם אומרים, לא, הלכם זה רק לכם לאוכלה. כאילו, אם כן, זה צריך להיות כמו שאתם אוכלים, איך זה דומה לאכילה? כל שימוש שדומה לאכילה. מה זה? עכשיו אנחנו חוזרים לדרשה שראינו מקודם. מי שענתו הוא ביורו שווה. יצאו משרה וכבוסה, שענתן אחר ביורן. ומה יגידו גם? שעסקה הנעתן אחר ביורן, ואם כן, זה לא כלול בפסוק לכם לאוכלה, ואם כן, כן, אין להם את הדרשה לכם לכל צורפיכם, כי הם אומרים, לכם צריך להיות כמו לאוכלה. אם כן, אי אפשר, עכשיו, יש, זה קצת מסובך כאן, כי יש שני דברים שהם מקשרים ביניהם. אחד זה, כאילו, יש להם את הדרשה לכם לאוכלה, שכאן הם משתמשים בזה בכדי להגיד שאי אפשר להשתמש בפירות שביעית לצרכים אחרים, ולמה זה? כי עליכם אי אפשר לדרוש לכל צורכיכם, כי לכם נצרך לדרשה אחרת. הדרשה אחרת מתקשרת למה שראינו בסוגיה בחלק הקודם, שזה בעצם מתי יש קדושה, יש קדושה, קדושת שביעית, כשזה לכם לאוכלה, כשהנעתן הוא ביורן שווה, זה מה שמותר לעשות איתם, ושוב, מדברים על פרי שכבר יש בו קדושת שביעית, מותר לעשות רק דברים שהם כמו לאכילה, ואם כן, אנחנו לומדים לענייננו, שאם משמשים בעצים לצורך אחר, כן, שאין להם קדושה, כאילו זה לא בדיוק, זה כמה מסובך, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל אם יש את הדרשה הזאת, שלכם לאוכלה, זה בא להגיד לכם, ומי שנעתנו ביורן שווה ויצאו משרה וכבוסה שנעתן אחר ביורן, אז גם יצאו עצים להסקה, ואם כן, הם בכלל לא בעניין הזה של שביעית. כאילו זה שני דברים, אחד זה מה אפשר לעשות איתם, והשני זה איזה דברים נכללים, כאילו שוב, הסוגיה הזאת מדברת על פירות, פירות תמיד יש בהם קדושה, השאלה היא מה אפשר לעשות איתם, אז הדרשה הזאת משמשת שימוש אחר כאן, מה מותר לעשות, רק משהו שדומה לאכילה. אבל מצד שני, אם לוקחים משהו שלא בדרך כלל אוכלי, ומשמשים בזה לצורך אחר, אז אין בהם קדושה בכלל, כי הם לא חלק מהפסוק, לכם לאוכלה. כאילו זה אפילו לא בגדר שביעית, כי זה לא משהו שבר אכילה בכלל. לכן משמשים באותה דרשה בדרכים אחרות. ורבי יוסי, אוקיי, עכשיו, למה הבאנו את זה? כדי להראות שיש מחלוקת תנאים בנושא. עכשיו רבי יוסי בטח לא דורש לכם כמו לאוכלה, כי הוא דורש לכם לכל צורכיכם. ורבי יוסי אקטיב לאוכלה, מה הוא עושה עם הלאוכלה אם כן? אז הוא, יש לו דרשה אחרת, הוא מבא אליי לאוכלה ולא למלוגמה. כדתניא, כפי שמופיע בבריתא, מה זה מלוגמה? מלוגמה זה רפואה. זאת אומרת, מה מותר לעשות בפירות שביעית? לאכול אותם. מה אי אפשר לעשות? להשתמש בהם לתרופה. אוקיי? ואז אומרים, כדתניא, כפי שמופיע בברייתא, לאוכלה ולא למלוגמה, ואז שואלים בסגנון של מדרש הלכה, כאילו קודם אומרים, זה, כן, אפשר לדרוש מהפסוק הזה ככה, ואז שואלים על זה,
אתה אומר לא אוכלה ולא למלוכה, אלא, או אינו אלא ולא לכפוסה. איך אתה יודע שזה לא אוכלה ולא למלוכה, וזה לא אוכלה ולא לכפוסה, כפי שתנא קמא אמרו? כי רבי יוסי אומר, מוסרים לכפוסה. אז אומרים, כשהוא אומר לכם, הרי לכפוסה אמרו, בגלל שכתוב לכם, לכם לכל צורכיכם, ואז כוללים כפוסה, מה אני מקיים לאוכלה, ואם כן מה נשאר למעט מלאוכלה, צריך למעט משהו, לא אוכלה ולא למלוגמה. אז עכשיו שואלים, מה ראית לרבות את הכפוסה או להוציא את המלוגמה? זה קלאסי, יש לנו, בכיוון אחד אנחנו מרחיבים, בכיוון השני אנחנו ממעטים, כן, אחד מרבים, אחד ממעטים, למה בכיוון הזה ולא הפוך? למה לא אמרו, לכם, בא להגיד לכם ולא למלוגמה, ולכם, למה לאוכלה לא בא למעט כפוסה, ולכם יבוא לרבות מלוגמה, לכם, לכל צורכיכם, בוא נגיד, גם כולל תרופות. זה גם הגיוני, כן? שאפשר תרופות. אז למה ככה? מרבה אני את הכפוסה ששווה בכל אדם. הדרשה שלו זה משהו, צריך להיות משהו, כן, השביעית, שמיטה זה משהו, כן, שוויון לכל אדם. אז גם זה צריך להיות השימוש, ששימוש שווה לכל אדם. אנחנו יודעים שתרופות, כן, אם תתנו לי תרופה ואני לא צריכה את זה, הרי זה לא יעשה לי כלום. אבל אם את צריכה את התרופה, הרי זה יעשה לך משהו. וגם לפעמים אנשים אחרים מגיבים לתרופות בצורה אחרת. אז אומרים, דווקא כפוסה זה משהו שכולם עושים, הוא מוציא את המלוג מה שאינו שווה לכל אדם. הרי לא כולם צריכים את זה, הרי כולם צריכים לחבס את הבגדים. Okay, אולי יש אנשים שלא מחפשים בכלל, אבל לא נראה לי שפילו יש אנשים כאלה, אלא אם כן אין להם אפשרות או משהו כזה, אבל בדרך כלל אנשים מחפשים בגדים. אבל לא כולם צריכים תרופות. אז לכן הם יגידו מה כן מותר בשנת שמיטה, משהו שכולם צריכים, ולא משהו שלא כולם צריכים. עכשיו, אם כן, מה יוצא מכאן? שוב, הדרשה שעל פי זה קבעו שעצים, שלקטן לעצים אין בהם שום קדושת שביעית, זה על פי הדרשה שלכם לאוכלה, בא להגיד לכם דומיה לאוכלה, משנתו ביורו שווה, ויצאו עצים שאין ככה, הרי הדרשה הזאת, אם מקבלים או לא מקבלים את הדרשה, זה מחלוקת תנאים שראינו עכשיו. ששוב, הם מתווכחים על זה בנושא אחר, לגבי פרי של שביעית, האם מותר לחבס או להשתבש למשרה, והאם מותר או עשו, תלוי אם מקבלים את הדרשה הזאת או לא. עכשיו הגמרא שואלת לסיים את הנושא הזה, מביאים בית אחרת ושואלים כפי מי זה, למרות שזה די ברור, לפעמים שואלים שאלה שכבר יודעים את התשובה, אבל רוצים פשוט להדגיש את זה, מה נתנה להד אתנו רבנה, מי התנה של הברית הבאה, לאוכלה ולא למלוגמה, לאוכלה ולא לזילוף, לאוכלה ולא לעשות ממנו אפיקטוזים. אולי מביאים את זה רק להגיד שיש הרחבה כאן בדרשה, וברור שזה כמעט כרבי יוסי שיש לו את הדרשה, לאוכלה ולא למלוגמה, ולא לאוכלה ולא לכפוסה ולא למשחה. עכשיו, לאוכלה ולא למלוגמה אנחנו כבר מכירים, זה תרופה, לאוכלה ולא לזילוף, זילוף לזלף משהו, למדנו קצת, כן, טיפ-טיפות כאלה להוציא ממשהו, וכן, לשפוך, כדי להריח ריח יפה, אז אי אפשר לקחת פרי שביעית, להשתמש לריח שלו, ולאוכלה ולא לעשות ממנו אפיקטוזין, שזה סוג של מזון שהם היו, זה גם סוג של תרופה, כן, רש"י מסביר, מזון האוכל יותר מדי מוציא ומקיא, כאילו אם מישהו צריך להקיא זה גורם להקאה, אם יש משהו בגוף שרוצים להוציא, אז היו שותים אפיקטוזים וזה גורם להקאה, ובכך פותרים את הבעיה. כן, שוב, כל הדברים האלו הם מחוץ, כן, אי אפשר להשתמש בפירות שביעית לדברים האלו, כי הם גם לא שווים לכל אדם, כפי שראינו מקודם. אז שוב, כמען כרבי יוסי, למה דעי רבנן? איך אנחנו יודעים שזה לא לפי רבנן? גם היה כתוב לא אוכלה ולא למלוגמה, אבל גם היא קנה ממשרה וכפוסה, היו רושמים גם שאי אפשר לא לכפוסה, לא למשרה, היו מוסיפים את הדברים האלה. אמר רבי אלעזר, עכשיו אנחנו עוברים למחלוקת אחרת, מחלוקת רבי אלעזר ורבי יוחנן, לגבי חילול פירות שביעית. מה למדנו? שאם אני מוכרת פירות, אני קונה פירות שביעית מעם הארץ, מה הבעיה? שאני נותנת לו את הכסף, הרי הכסף,
הופכת להיות קדוש, כאילו גם הפירות, זה לא, כן, יש חילור במעשר שני, וזה קצת בעיה מהסוגיה כאן, כי הם הולכים השוואה בין, בין מעשר שני לשמיטה, למרות שהם קצת שונים. פירות שמיטה, בואו נתחיל למעשר שני. אני פודה פירות מעשר שני על מטבע, הפירות הופכים להיות חולין, הקדושה מתחללת על המטבע. בדרך כלל כשמדברים על חילור, מדברים שלקחתי את ההקדש משם, העברתי את זה למשהו אחר, אז הראשון כבר אינו קודש. פירות שביעית זה לא אותו דבר. כשאני קונה פירות שביעית ממישהו, אני נותנת לו כסף, הדמים הופכים לקדושים, זה החילור כאן, אבל הפירות עדיין נשארים בקדושתן, זה לא שהורדתי את הקדושה מהם. אז לכן הכוונה כאן, אמר רבי אלעזר, אין השביעית מתחללת אלא דרך מכה. הכוונה כאן, כשאני קונה את הפירות, המטבעות מקבלים קדושה, גם הפירות נשארים בקדושתם, okay? אבל העניין כאן שהמאות מקבלות את הקדושה גם, okay? זה לא במקום, אבל זה גם. זה רק לפי רבי אלעזר דרך מכה. אם אני רוצה להגיד, אני ממירה את הקדושה של הפירות על מטבע, לא בתור קניין, כן, שאני קניתי פירות, okay, ושילמתי כסף בעד פירות, לא, אני אומרת, יש לי כסף בבית, אני רוצה לשים את הקדושה של הפירות שביעית על מאות אלו, אני לא יכולה לפי שיטתו. עכשיו, למה שאני ארצה לעשות את זה, זה קצת מוזר, כי בדרך כלל במעשר שני, אני עושה את זה כדי להוריד את הסטטוס של החולין מהפירות, את כדי, דווקא עבר, להוריד את הסטטוס של הקדושה מהפירות, לשים אותם על מטבע. במקרה הזה, זה די מוזר, כי זה יהיה גם וגם, גם על המטבעות וגם על הפירות, אז לא בטוח למה הייתי עושה כזה דבר, אבל הוא אומר, זה בעצם אולי בגלל זה, זה לא אפשרי. ורבי יוחנן אמר, בין דרך מקח, בין דרך חילור. אם במקרה ועשיתי את זה ככה, זה כן תקף. הקדושה יחול גם על הפירות וגם על המטבעות. אז בואו נראה, מה הייתה מדי רבי אלעזר? למה הוא חושב שרק דרך מקח? הוא דורש סמיכות פרשיות. דכתיב, אנחנו ביקרא כה, בשנת היובל הזאת, וסמך לב הכי תמכרו ממקר. אוקיי, יש את הפסוקים, אני אפתח אותם, בויקרא כה, רק שנייה. אוקיי, אז אנחנו ב... אוקיי, פסוק י"ב, כי יובל היא, קודש תהיה לכם מן השדה, תאכלו את תבואתה, אוקיי? זה בשנת היובל הזאת, תשובו איש אל אחוזתו. אלו פסוקים י"ב וי"ג. אוקיי, מדובר שנת היובל, עכשיו שברור ששנת היובל, יש בדיוק אותם דינים של שנת השמיטה. כן, כל מה שלמדנו נכון לגבי זה. בפסוק י"ד כתוב, וכי תמכרו ממכר למיתך, או קנו מיד למיתך, אל תונו איש תחיב, הקשר, כן, עניין אחר, הלכה אחרת לגמרי, כן, דיני הונאה, אבל העניין כאן שכתוב מחירה, וזה מיד לאחר הופעה של יובל, אז אומרים, הנה, רק דרך מקח, ולא דרך חילול. כן, מכאן לומדים שהקדושה, כי כתוב יובל הוא קודש שיהיה לכם, אז הקודש, הקדושה שעוברת למטבעות, זה רק דרך מקח. זה קצת רחוק, הסמיכות פרשיות כאן, אבל זה קיים. רבי, כן, בצנאי שאומרים, דורשים סמיכות פרשיות. ומעניין שהם כל כך מאמינים בזה, שאומרים, רבי יוחנן, מה הייתה אימא? כאילו, מה הוא עושה? אוקיי, עוד מעט נגיד, מה הוא עושה עם סמיכות פרשיות? זה לא שאנחנו מניחים שהוא לא דורש סמיכות פרשיות. קודם נראה מה הטעם שלו, ואחר כך נשאל. מה הייתה מדכתיב? כי יובל היא קודש, למרות שזה כן, כי יובל היא קודש, אז אומרים, מה קודש בין דרך מקח, בין דרך חילול? הרי קודש, בכל מקום בתורה, אפשר לחלל, כן, כמו במעשר שני, לדוגמה, זה קודש, ומחללים על פרוטות, לאו דווקא דרך, דווקא כאן, שם זה לא דרך מחירה. כן, גם דרך מחירה, הקדושה יעבור, אבל גם אפשר לחלל דרך פדיון. אז אף שביעי, בין דרך מקח, בין דרך חילול. אז שואלים עכשיו מה שאמרתי מקודם, ורבי יוחנן, היי, וכי תמכרו ממכר, מה הוא עושה עם זה?
מבא אלי לחדר רבי יוסי ורבי חנין, הוא צריך את זה לדרשה אחרת, הסמיכות. דתניא, אמר רבי יוסי ורבי חנינה, בואו ראה כמה קשה אבקה של שביעית וכו'. הוא גם משתמש בסמיכות פרשיות, אבל דורש למשהו אחר. מה זה אבק שביעית? אבק זה קצת, כן? כאילו באבק יש פירורים כאלה. פירורים של שביעית, מה הכוונה? כשיש, כן, רואים את זה באבק לשון הרע, זה משהו שדומה ללשון הרע, כן? קצת דומה, לא בדיוק. אז אבק שביעית, אפילו משהו שלא בדיוק אסור, אבל עדיף לא לעשות. אדם נושא ונותן בפירות שביעית, לסוף מוכר מטלטלה ועת כלה. אוקיי? אם בן אדם מתחיל להתעסק בפירות שביעית, אוקיי? למה זה בעיה? כי עיקר רשי אומר, לסחורה, דהיינו אבק שביעית, למה? דעיקר, הרי אסור לסחור בפירות שביעית, למרות שלמדנו שיש דרכים שמותר, עיקר איסור שביעית, לא תזרע, לא תזמור, וזהו איסור קל שבה. זה איסור יותר קל מהאיסורי דאורייטה, שבאמת אסור לעבוד את השדה. אז אם כן אומרים, מי שמוכר, כן, מי שמוכר פירות שביעית ועושה סחורה, מה העונש שיקבל? זה הסמיכות פרשיות. לסוף מוכרת מטלטלה ועת כלב, שנאמר בשנת היובל הזאת, תשובו איש על אחוזתו, וסמך להקיטים קרו ממקר למיתך. כשתצטרכו למכור את הדברים, אל תנו איש תמותו, ראו מחירה כעונש בעצם. למה אני מוכרת את דברים? כי אני חייבת כסף. אז בעצם מה שיקחה לך, היא הולך, אם את סוחרת בפירות שביעית, הרי תצטרכי למכור את הדברים. כי זה עונש. הוא דורש סמיכות פרשיות בעניין אחר. עכשיו נגיד, מה רבי אלעזר עושה מה שרבי יוחנן אמר, ורבי אלעזר, היי כחד רבי יוחנן, מי עבד לי, הוא אמר, יובל היא קודש, כמו שקודש מתחללת בדרך פדיון, ולא רק דרך מקף, גם פירות שביעית. אז הוא אומר, מבא אלי לחידתן, כי יובל היא קודש, מה קודש תופס את המאב, השביעית תופסת את המאה. יכולנו לחשוב אולי ששביעית לא מתחללת על הדמים, כאילו שאם אני קונה פירות שביעית, גם הכסף ששילמתי יהיה קודש. כן, זה קצת חידוש שזה כך. אז איך אנחנו יודעים ששביעית תופסת את המאב? כמו שקודש תופס את המאב. איך אנחנו יודעים? אוקיי? ונראה את זה גם בהמשך בברייתא, בעצם ששביעית תופסת את הדמים, כמו שאם, בוא נגיד, אני הקדשתי ספה, לבית המקדש, אני לא חייבת להביא את הספה, אני מביאה שווי כספי, הכסף הזה מקבל את הקדושה מהספה, ואני מביאה את זה לבית המקדש, ולמטבעות האלו יש קודש, אז כמו שזה קורה בקודש, כך זה קורה גם בשביעית. שוב אמרתי, זה קצת שונה, כי באחד הקדושה יורדת מהחפץ הראשון, בקדושת שביעית אי אפשר להוריד את הקדושה, כי זה קדושה, איך אומרים, המהות, כאילו זה חלק מהמהות של הפירות, שהם צמחו בשנת שמיטה, אי אפשר להוריד את הקדושה, אבל זה לא אומר שהקדושה לא עוברת. אוקיי? אז, תניה כבתי דרבי אלעזר, ותניה כבתי דרבי יוחנן. עכשיו נביא ברייתא, שמחזק את כל שיטה. שוב, רבי אלעזר, רק דרך מקח, ולפי רבי יוחנן, גם דרך מקח, גם דרך חילוק. תניה כבתי דרבי אלעזר. שביעית תופסת את המאה, איך אנחנו יודעים? שנאמר, כי יובל היא קודש תהיה לכם, הנה זה בדיוק הדרשה שאמרנו שיש לו, אבל כאן יש יותר הרחבה, מה קודש תופס את המאה ואסור, אף שביעית תופסת את המאה ואסורה. אוקיי? אז כמו שקודש תופס את המאה, גם שביעית תופסת את הדמים, אם מה קודש תופס את המאה ויצא לחולין, אף שביעית תופסת את המאה ויוצא לחולין, אז בדיוק מה שאני מדגישה כל הזמן, הם שואלים על זה. אבל אם אנחנו משווים לקודש, אז למה בקודש זה מקבל את הקקדש, והדבר הראשון יוצא לחולין? למה זה לא קורה בשביעית? תלמוד לומר, תהיה. כי מה כתוב בפסוק? עכשיו אני אפתח. כי יובל היא, קודש תהיה לכם. תהיה, מה הכוונה? כל מה שצומח בשנה הזאת, גם ביובל וגם בשמיטה, כן? קודש תהיה, בהווייתה, זה לא משתנה, כן? אפילו אם מתחללים, מחללים את זה, כן? אפילו אם מוכרים או קונים, כן? הקדושה חלה גם על המטבעות וגם לא עוזב את הפירות. הכיצד, אז איך זה עובד? לקח בפירות שביעית בשר, הנה החיזוק לשיטתו עכשיו, כי נראה לא רק שיש לו את הדרשה שטענו שיגיד רבי אלעזר, אלא גם
הוא משתמש רק במושגים של לקיחה, שימו לב, לקח זה לקנות, לקח בפירות, כן, בגמרא תמיד לקח זה פירות, זה קנייה, לקח בפירות שביעית בשר, כן, בוא נגיד, כן, זה לא רק שמשלמים כסף, אלא אני משלמת, אני נותנת לך בשר, את נותנת לי פירות. לקח בפירות שביעית בשר, אלו ואלו מתבארים בשביעית, כן, מה המשמעות? שיש בזה קדושה, גם אני רק יכולה להשתמש בזה לצרכים מסוימים, כפי שדיברנו מקודם, וגם כשהגיע שעת ביעור ואין, כן, בוא נגיד, יש לי לימונים של שביעית, אני קניתי בשר. כשנגמרו לי הלימונים בשדות, אני צריכה לבאר את כל הלימונים בבית, גם את הבשר הזה צריך לבאר עד אז, כי זה גם, יש בזה קדושה של הלימונים בעצם. אז אומרים, כן, ואז ממשיכים הלאה, לא רק שלקח בפירות שביעי בשר, אלו ואלו מתבארים בשביעי, לקח בבשר דגים, מה אם אני עם אותו בשר קניתי דגים, וכן, את נתת לי דגים, ואני נתתי לך את הבשר, אז יצא בשר ונכנסו דגים. עכשיו זה מתחלל בצורה שדיברנו מקודם, כאילו רק הפירות שביעית, הקדושה לא עוזבת, אבל אם זה כבר משהו שקניתי עם דמי פירות שביעית, אז הקדושה יכול לחול על משהו אחר במקום. אז הבשר כבר חולין, הדגים יהיו קודש, זה ממשיך אפילו הלאה, אולי להדגיש עד כמה זה ממשיך, שעד העולם, כן לעולם, לקח בדגים יין, יצאו דגים ונכנס יין, לקח ביין שמן, יצא יין ונכנס שמן. הכיצד, איך זה עובד, אחרון, אחרון נכנס בשביעית ופרי עצמו אסור. הפרי תמיד נשאר בקדושה, והדבר האחרון שקנינו עם אותו דבר, כן, שהעברנו את הקדושה, הדמי שביעית, זה יהיה קודש. אוקיי? זה נשמע גם די סיבוך בשנת השמיטה, כדי לעקוב אחרי אותם דברים שקנינו מפירות שביעית, כן, תמיד צריך לעקוב ולהבין, כן, איפה הקדושה ומה קדוש בשביעית, כן, אם אנחנו עכשיו נכנסים לשנת שמיטה ואתם מודאגים קצת כל ההלכות ומה שצריך לדעת, הרי הדבר הזה זה די מסובך, כן, לחשוב על פירות שכן, עם כסף שקניתי פירות שביעית ומה קורה עם הקדושה וזה, כן, לגבי הלכה למעשה בעניין הזה, אני לא יודעת איך אנחנו דנים בזה, כן, אני לא שמעתי, למרות אולי כן, כן, צריך לעקוב לגבי הלכה פרקטית, מה יוצא מזה לימינו, כן, לרוב אנחנו גם לא קונים פירות שמיטה, כן, בדרך כלל אנחנו קונים יבול חול, אנחנו קונים, כן, אפילו אוצר ביתים, כן, שאלה מה לגבי אוצר ביתים, האם יש עניין, כי אוצר ביתים זה, אולי יש בזה קדושת שביעית ו... וצריך לדאוג, כן, אז, אוקיי, טוב, עכשיו, אז זה הברייתא לחזק את שיטתו, אז מה אומרים? מדקתני לקח לקח, בגלל שכתוב לקח כמה פעמים כאן, ולא כתוב חילל, הרי לומדים על מדרך מקח, אין דרך חילול לא. שם מביאים תניא כבתי דרבי יוחנן, אחד שביעית ואחד מעשר שני מתחללים, כנראה בגלל שהוא משתמש בלשון מתחללים, כנראה לומדים שהוא מסכים שאפשר לחלל ולא רק דרך מקח. אז עכשיו הוא אומר, לא רק שביעית, כאילו שביעית וגם מעשר שני, אפשר לחלל את זה על בהמה ועוף, על בהמה חיה ועוף, בין חיים בין שחוטים דברי רבי מאיר, אפשר על בהמה חי, אפשר על בהמה מתה, לא משנה. וחכמים אומרים, על שחוטים מתחללים, על חיים אין מתחללים, אי אפשר לחלל את זה על בהמות חיים, כשהם בחיים, למה? זה גזרה. גזרה, השם יגדל מהן עדרים. אנחנו מודאגים, שאם אנחנו נקנה בהמה חיה, מה יקרה? הרי אולי אני לא אבאר את הבהמה הזאת, כאילו מה הכוונה לשחוט ולאכול, לפני סוף שנת השמיטה, כי אני ארצה לגדל עוד בהמות מהבהמה הזאת, כי בהמות, כן, מפרים ברבים. אז לכן, הם חוששים שאני אשאיר את זה לאחר זמן ביעור, בגלל שאני ארצה עדרים עדרים, ואם כן, הם לא מאפשרים לחלל את זה על בהמות כשהם עדיין בחיים. נמשיך עם הרעיון הזה מחר, אבל בעיקרו מה ראינו? בגלל שכתוב שהם מתחללים, לא מתחללים, אבל לפחות הם מתחללים על דברים מסוימים, ומתחללים, הכוונה, חילול, ולא רק דרך מקח, אלא גם אם אני מחליטה שאני רוצה לשים את ה... קדושת שביעית על משהו, אני יכולה אפילו בלי מקח. Okay, בזה נסיים להיום, נמשיך את הרעיון הזה מחר, ואז נגיע למשנה חדשה, בנושא אחר לגמרי, חוזרים לעניין לולב ואתרוג, ולגבי
המצווה, מה היה בזמן המקדש, מה היה אחרי חורבן המקדש, איך הדברים השתנו, משנה וגמרה מאוד מעניינת, ונגיע לזה מחר, שיהיה יום טוב לכולם.